שלום לכולם, לכל צופי יוטיוב. אני בעצם בא להסביר לכם משהו. כולם מתלהבים איך קראו לזה? מושיקו, איך קראו לזה? גלקסי, גלקסי, משם שמלקסי. מה? אני לא מבין. מה זה משנה פה גלקסי או לגלקסי? מה? פה יש בפלאפון מסך גדול, כאן יש מסך קטן, נכון? ופה יש מסך גדול. גדול. אז ממה כולם מתלהבים? אז ממה כולם מתלהבים? אני לא מבין. פה, תשמעו חבר'ה יוטיוב. פה יש לכם אנטנה, ופה אין לכם אנטנה. אפילו נראה להם, אולי הם לא מאמינים. אבל איפה האנטנה? הנה, יש פה חור גדול. אבל בפה אין חור גדול. הנה, יש פה חור. אבל כאן, הנה, אפילו נפתח, נראה לצופים בבית. הוא נפתח, הוא גדול, הוא מסך קטן. יש לו אפילו כיסוי. תראו את הכיסוי. תראו, כיסוי גדול, יפה. אפילו יש לו כפתור, אבל פה איפה הכפתור? אבל איפה הכפתורים? פה איפה? אתה מעביר, איפה? נו, איפה הכפתורים? איפה? אז ממה כולם בשביל אתה צריך ללחוץ כאן, ואתה צריך אחר כך ללחוץ כאן. הנה, כפתורים. וואו. ומזה כל ההתלהבות של הטכנולוגיה. ופה אין לי מקשים. תראה, תגיד 0, 5, 4, 1, ופה איפה מקשים? איפה? אתה צריך לכנס וכזה. ואז להחליק את היד. וככה. כאילו מה? אז ממה מתלהבים? אבל מה? פה יש לך מוזיקה, ופה אין לך מוזיקה. אז ממה ההתלהבות הגדולה? אני לא מבין. הנה, אתם יודעים מה? אתה יודע מה? נראה למה. הנה, פה יש לך מוזיקה, אתה רואה? אבל פה. וואו, מוזיקה. נו, מוזיקה. כאילו עכשיו אני לא יכול להוציא את הפטיפון שלי ולשמוע שירים מהתקליטים. כי לי יש תקליטים, ופה אין תקליטים. אבל פה אין מוזיקה. אז ממה כולם מתלהבים? אני לא מבין. אתה יודע מה יש לי שפה, כן. שפה יש לך את הגוגל, ופה אין לך את הגוגל. אבל פה יש לך את זה. אבל יש לי הפתעה. פה יש סקייט, אתה רואה? סקייט גדול, יפה. ופה מה? יש פה גוגל, מה זה גוגל? סמסונג. אבל פה יש מצלמה, ופה אין מצלמה. שכחת דבר אחד, אולי אין לי מצלמה, אבל יש לי פה ספיקר גדול. גם לי יש פה ספיקר קטן, אתה רואה? איפה? מה זה משנה? זה סך הכל טלפון עם מגע, שאתה עושה ככה, אתה עושה ככה. אבל מה כולם מתלהבים? אני לא מבין ממה. זה ההתלהבות הגדולה. פה יש לך מצלמה, הנה, גם פה יש לך מצלמה, הנה. אז אני לא מבין. אתה יודע גם מה יש בפלאפון שלי שאין אצלך, בגדול? הנה, תראה, בבקשה. יש לי פה אפליקציה. גם פה יש מצלמה, הנה. יש לי אפליקציה שמלכלכת ידיים, שמוציאה נפט מהצד, אבל פה איפה יש לך אפליקציה שמוציאה נפט? אין לי. אז מה אני צריך את אז באמת, דור יקר שלי, לא צריך להתלהב. יש איפה הפלאפון של פעם הגדולים, עם המסך הקטן היפים. בבקשה. אז מה? פה יש לי פייסבוק, ופה אין פייסבוק. אז מה זה משנה? מה? זהו. שיהיה לכם צפייה נעימה, ובאמת אני לא יודע מה זה פייסבוק, אני רק יודע שיש לי את הסוגר, תראו איך אני סוגר.